לואי ביזה, אין הרבה ביזה, אבל יש את הבריזה של אלות והגירות. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארנו לבגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז מה זה מתקולה? בעלות בצד. יחני למר אותם אחד אחד. סייע אלי. בצד. סלסולים, סיין סלסולים. סלסולים. אני חם במזרח התיכון, מדינה כאן, פלוס אביב, יש ביג בלם בתל אביב. אוקיי, wait. No. יד מתי באמצע. צריך עוד שום דבר. דלוין ביזה, אין הרבה בביזה. והכינרת. אז אם אתה מרגיש שם, זור בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז מול כל הבעיות בצד. לכן נלמד אותם אחד. שי, תפסי! אתה באים? Wait, after the scene. בעיות בצד, יחד ילמד אותם אחד אחד. וסיילי זה בצד, סלסולים. אולי, אולי.